צריך לצייר כלב בשתי חצאים. צריך עיפרון ומחק. כדי שתעשו בלוגים עם זה, כדאי מאוד לכם לדעת את הבסיס, וגם לצבוע בעפרונות ולא בטושים. אם זה ברור, אז בואו נתחיל. נעשה קו אחד באמצע, למדוד בסרגל. זה עקום, אפשר למחוק. נצייר את הסכום שנרצה. נצייר את האחד, ואני אצייר סימן של דולר. אני אצייר את 100, וגם נעשה סימן של דולר. נעשה לו את הראש. אם יצא כמו שלי, אפשר למחוק. אחר מכן נעשה את הפה. אני עושה פה כזה. קודם נעשה משולש באמצע הראש, ואצבע אותו. זה עושה שתי קווים. פן הזה. עיניים, עיגול. מורידים אותו לצד הזה. ככה. בדיוק ככה. עושים גם באוזן. בעין השנייה. אני אעבור לאוזניים. את השערות בתוך האוזן של הכלב. באוזן השנייה עשיתי מקופלת. עכשיו, את מה שנשאר באמצע האוזן אפשר למחוק. זה חמוד. סיימנו. עכשיו נצטרך לעשות לו גוף. רוצה להחליף את המספרים. אני יכולה, אבל אני לא רוצה. הכלב יצנב ככה. עכשיו הכלב חמוד. ואם רוצים, אפשר גם להוסיף לו כל מיני פרווה ככה. פה, ככה, כזה ככה. ככה. אבל אני לא רוצה, אז אני אשאיר את זה כאן. אולי לזנב אני אוסיף קצת. יצא מהמם. תוצאה סופית. נכון יפה? תוכו מודי.